אנחנו ביקשנו מכל הבעלי תשובה היקרים, בבקשה, הודיעו לנו כרגע שיש קרוב ל-300 נשמות למטה. 300 נשמות למטה שרוצים להיכנס, אי אפשר להיכנס, ויש שם סתם ויכוחים ולשון הרע. אז בבקשה, מכל הבעלי תשובה. אני לא מבין דבר אחד, באמת לא מבין דבר אחד, זה בעברית דיברנו. בקשה האחרונה במסירות נפש, יש שם 400 חבר'ה למטה, חבל עליהם. פנו את המקום, חבל על כל נשמה. מי ששומר שבת לפחות, מניח תפילין, יקום, ייקח איתו קלטות בדרך, נשמות טובות, קדימה. שומע את הרב הזה חוזר בתשובה, יש לו אף פעם אמת. תאמין לי, כל הרב הזה, כל מילה שלו אמת. תן, תן משהו לקבל פיצה. כל מילה שלו אמת. באנו לשמוע את הרב, אנחנו מקווים שנתחזק, נחזור בתשובה, שישנו את הסטיגמה של בת ים. שיסתכלו על עצמם במראה. ואני אומר לך,
משמעית שלמעשה אף אחד מכם לא ראה את עצמו במראה מעולם. מה שאדם רואה במראה זה את הגופה שלו, את עצמו אינו יכול לראות. רק הגופה של האדם משתקפת בעצמיותו, אישיותו אינה נראית, זו הנשמה. אנחנו נסביר את הדברים. אני אשאל את הבחור שכאן לפניי, הנה אני אחד, מה? אתה רק מביא, אחום. אתה שומע אותי? לא יש בשנה, לא יודע. פעם ראשונה? פעם ראשונה. האם אתה רואה אותי עכשיו בנשמה או בעיניים? אתה רואה אותי בנשמה. ברוך השם, תסגור את העיניים. עכשיו אתה רואה אותי? לא רואה. אז איך אתה רואה בנשמה? עכשיו בוא אני אסביר לך, אתה צדקת, אתה רואה משהו, אתה הסבר את זה. אם חס ושלום, חס ושלום, אחרי 120 שנה, אתה נפתח ואתה שוכב על הרצפה, מותר מת. ואני נמצא לידך, ואני אפקח לך את העיניים, תראה אותי? תראה אותי, לא תראה אותי, לא תראה אותי. מה חסר לך? מה חסר לך? הנשמה, זאת אומרת, עיניים יש למת והוא לא רואה. נשמה, כשהייתה בפנים, הוא ראה. יצאה נשמה, הוא לא רואה. זאת אומרת, הראייה היא לא בעיניים, אלא דרך העיניים. אדם מת, יש לו אוזניים. אם אני אצעק לו באוזן ישמע, לא ישמע. מה חסר לו? אוזניים יש. נשמה יצאה. כשהייתה נשמה, הוא שמע. יצאה נשמה, הוא לא שומע. אם כן, מי שומע? הנשמה שומעת דרך האוזניים. זאת אומרת, אני רואה, אני שומע, אני מבין. מי זה אני? אני זה נשמה, לא גופה. זאת אומרת, אני רואה פה ערב בלי עין הרע הרבה מאוד גופות, אבל אני יודע, ברוך השם, שיש כאן גם מלא נשמות. ואם פעם מישהו אמר לכם, תאמין לי, אתה נשמה, הוא צדק. אתה באמת נשמה, רק בתוך גופה. מה הרווחנו? הרווחנו דבר אחד, נשמה לא מתה. גוף נגוף. נשמה נצחית חלק אלוקה ממעל. ונסביר. הנה שאלה קלה, האם היד שלי כרגע חיה או מתה? טוב, חלק יודעים, חלק לא, היד הזאת מתה. גם זאת מתה. ולמעשה הזמנתם לפה ערב מת. כל הגוף הזה מת. רק הנשמה חיה. נסביר. למעשה צריך להאמין. גוף האדם, היסוד שלו עפר. כששמים אדם בקבר, הוא מתפורר ליסוד שלו עפר. מעפר, ואתה אומר, עפר תשוב. עפר זה דומם או חי? דומם. דומם זה חי או מת? אז כל הגוף הזה מת. הגוף הזה מת, הוא דומם והוא מת. למה? כי עפר מת. איך הוא זז? כיוון שיש בו נשמת חיים. כל זמן שיש נשמה, יש חיים. אין נשמה, אין חיים. אז אני הנשמה בפנים מזיז עכשיו את הידיים. אם הנשמה תצא, מה יקרה לידיים? יפלו למטה. דומם. הדומם לא יכול לזוז בלי החי. הנה, אני מזיז כרגע את המיקרופון. המיקרופון עכשיו מת. מת. רבות אם הוא היה מת, עכשיו עוד יותר. עוד שתיים. טוב, תקליטה
שלנו משתף פעולה אמיתי. כן. אם כן, המיקרופון הזה מעשה מת, מה שמזיז אותו כרגע זה החי. הנשמה מזיזה את המת. הנשמה מזיזה את המת. היד שלי והבגד שלי בדיוק אותו דבר, שניהם מתים. רק הנשמה חי. אם כן, אנחנו נשמות בתוך גופות. והזוהר הקדוש מסביר את הדברים נפלא. כתוב בפסוק, ויפח באפיו נשמת חיים. אומר הזוהר הקדוש, מן דנפח מדילי נפח. אתה רוצה שאני אתקרב? מה קורה בו? עד אני. להתקרב? כן, כן. טוב, תגיד מה אתה אגב. מה אתה שתה יותר טוב? בסדר? אתה תופס לי את הראש עכשיו. כן. אם כן אומר הזוהר הקדוש, מן דנפח מדילי נפח. פירושו של דבר, מי שנופח מתוכו הוא נופח. אני לוקח בלון, מנפח, יש בפנים נפיחה שלי. חלק מתוכי הוצאתי לתוך הבלון. הקדוש ברוך הוא נפח בנו נשמת חיים, אז יש בנו חלק אלוקה ממעל. מה הוא נצחי? אף אנחנו נצחיים. הנשמה שלנו נצחית. אם כן, אנחנו לא נמות כלל וכלל. אז ברוך השם, 10 דקות הראשונות עם כל התקלות, רווחנו כבר משהו. אנחנו לא נמות בעזרת השם לעולם. עכשיו השאלה, למה באנו לעולם? אם אנחנו לא מתים, ואנחנו לא נשארים כאן לעולמים, מה מעשינו בעולם זה? למה ירדנו לכדור הארץ? ולאן אנחנו הולכים לאחר שנצא? היות באדם זה לא גופה, ולא מה שנשאר בקבר זה אתה, הנשמה הזאת למה בא? זאת השאלה שלי, ואני מבקש תשובה, האם יש מישהו מכם שיודע תשובה חילונית לשאלה, למה באת לעולם? לא תשובה דתית, תשובה חילונית. בבקשה. תעמוד, תעמוד שנראה אותך. כן, מה התשובה? הוא בא ליהנות. טוב? עכשיו, אם אתה לא נהנה, אם אתה לא נהנה, אז אתה החטאת את המטרה כבר, אפשר להתאבד. אם האדם בא ליהנות, וזה המטרה, למה לא כולם נהנים? למה 300 איש היו צריכים לחכות בכניסה? למה הם לא נהנו מאחד? מה קורה? למה יש אנשים סובלים? למה יש חולים? למה יש נפגעים? למה יש מתים? אם באנו להנות, אז אחוז קטן רק מהאנושות נהנה ולא כל הזמן. זה לא יכול להיות שהאדם בא בשביל זה. רוב הזמן של האדם הוא סובל, לא נהנה. כן, תעמוד בבקשה. הוא אומר שבגלל מצוות פורים הוא הגיע לכאן. הוא צודק. אני לא שאלתי איך הגענו, אלא למה באנו לעולם. זאת השאלה, כן בבקשה. תעמוד. זה תשובה דתית, אני צריך תשובה חילונית. תשובה חילונית, בבקשה, תעמוד. זהו כבר אמר, כן. כן, חמודי שמה, אתה מצביע וישב. מהי? יפה, הוא יודע שיש לנו מטרה, רק הוא לא יודע מהי. יפה מאוד, זה התקדמות, כן. זה תשובה דתית. כן, בבקשה, בעמידה.
לתקן את העורות. זאת אומרת, אנשים תעודו דפקטים וצריכים לתקן את העורות. הוא אומר שהוא נולד בשביל להמשיך את הדור של היהודים, והגוי נולד בשביל להמשיך את הדור של הגוי. וכולם למה באו להמשיך? זאת אומרת, אלה יגיעו את אלה ואלה את אלה ואלה את אלה. אז היו מים את האחרונים ומדלגים על כל האמצעים. כן, אתה עוד אחרון שאמרנו. איך? מה הוא אומר? כל השמות. לא, זו תשובה דתית. כן. אבל על הזמן אין תשובה. חיים נמצאים כל הזמן ובעצם לא יודעים מה הסיבה שהביאה אותך לעולם ומה היא מטרה, וזה חמור מאוד. ובכן יהודים יקרים, אנחנו ננסה לראות את הדברים על החלק בריאות ועזרת השם ברך. לפי מה שאנחנו רואים היום במעשה הרוב בני אדם טועים במטרה של מיליון החיים. היום המדע מוכיח שיש חיים לאחר המוות לפחות בחמישה דרכים. אחת זה מתים קליניים, שתיים זה סיאנסים, שלוש זה היפנוזה, ארבע גלגול נשמות, חמש זה ילדים אוטיסטים. מת קליני על פי הרפואה זה אדם שאין לו דופק, אין לו נשימה ואין לו גלי מוח. אדם כזה, אם שבע דקות המוח שלו פסק לפעול, האדם הזה נחשב מת, לא יכול לשוב לחיים לעולם. ואף על פי כן, עשרות אלפים של בני אדם מתו למשך שעות, חלקם למשך ימים, וחזרו בחזרה לחיים. כולם מספרים אותו מצב שהם עוברים, שלושה שלבים. שלב ראשון זה יציאה של הנשמה מן הגופה, שלב שני זה צפייה של הנשמה על הגופה למטה, שלב שלישי זה כניסה לתוך מנהרה מאירה או אפלה, כשבקצה המנהרה הם רואים אור עצום, אור שהוא ישות אוהבת, משפיע אהבה וחום, נמשכים אליו כמו מגנט, האור אינו מסרבר, הם נטולי דאגות מתקרבים אליו, פוגשים קרובים וידידים שלהם שנפטרו לפניהם, מודעים לבואם ואינם מופתעים. נוצר קשר מעין טלפתי ונאמר להם שעדיין לא הגיע הזמנם להישאר, הם צריכים לחזור. האנשים האלה חלקם מספרים שהיה איזה קו דמיוני שהם ידעו שאם הם יעברו אותו לא יחזרו בחזרה, וניתנה להם הבחירה להחליט אם הם רוצים לעבור או שהם רוצים לחזור. הם החליטו לחזור כל אחד מהסיבה שלו, צללו באותה מנהרה, צפו על הגופה, נכנסו לתוכה וחזרו לחיים. כמו שציינו, עשרות אלפי בני אדם שנחקרו בשלושים שנה האחרונות על ידי עשרות מדענים עברו את התהליך הזה של מוות קליני, מיתה גמורה לפי הרפואה וחיים לאחר מכן בהכרה מלאה בתפקוד מלא. עצמי הכרתי 12 מתים קליניים עד היום. אחד מהם זה יהודי בשם אבי חג'אני שנרצח בשש דקירות סכין, שלוש בתוך הלב. הבן אדם חיכה לו התוקף בחדר המדרגות, הפתיע אותו, ברח עם הקט, הלהב תקוע בלבו של אבי. הוא מתאר מה קרה מאותו זמן. הוא אומר, הוא הרגיש איך הוא נשלף מכיוון הרגליים לכיוון הראש, מגיע עצר בסערות, מרגיש פיצוץ, משתחרר החוצה, רואה את הגופה שלו כמו תרנגול שחוט עולה קומה ראשונה ויורדת, והוא שרוע על הרצפה. הוא מרחק מלמעלה שלם, הוא רואה את אביו
והאחים שיודעים למטה קוראים בשמו, רוצה לומר לאביו, אבא, אני נמצא כאן למעלה, אין לו עוד כלי הדיבור לדבר. מכניסים אותו לרכב מסחרי, משכיבים אותו על גבו ומבהילים אותו לבית חולים בלינסון. בדרך הוא מספר שהוא נמצא למעשה בתקרת הרכב, רואה ושומע את כל המתרחש. לאחר שהוא חוזר לחיים, הוא מספר לנהל את כל עבירות התנועה שעשה בדרך. מגיע לבית חולים בלינסון במצבו, מחליטים להכניס אותו לחדר ניתוח בלי זריקות, הרדמה, בלי כפפות, דוקטור דבירי ניגש לנתח אותו. בתחילה מנסים לתת לו מכות שוט, מחברים לו אלקטרודות, מכות חשמל, שום דבר לא עוזר. ניסרו לו את הצלעות, לוקחים את הלב, מעשים אותו בידו, שום דבר לא עוזר. איפה נמצא אבי חג'אני? בתקרת חדר הניתוח, הוא מתאר כמין שפגת רוחני, ידיים ורגליים לרוחב, רואה את הכל שלם, לא יכול להתערב. יש רגע שהוא נשלף מן המקום, מגיע למקום חשוך, עובר עליו מצב מסוים שלא אסביר כאן, לאחר מכן הוא חוזר, רואה כבר שעומדים להתייאש ממנו, לתת את המכשירים, הוא סוגר את ידיו ורגליו, צולל לעבר הנחירים, נכנס לבפנים, פעם ראשונה אחרי שעות, הלב שלו מתחיל לפעום. מתחיל ניתוח בין 7 שעות, 24 שעות ללא הכרה, הרופאים אומרים למשפחה, אם הוא יחיה זה נס, וגם אם יקרה הנס, אל תצפו לקבל אותו כמו שהיה, משום שהוא יהיה לפחות חצי משותק וללא זיכרון. פעם ראשונה שהוא ממצמץ בעיניו, ניגש אליו הדוקטור ושואל בשמו, מה שמך? הוא אומר, אבי. עוד פעם, מה שמך? אבי, משפחה חג'אני, היכן אתה גר? פרדס גז. יוצא הדוקטור החוצה ואומר למשפחה, אני לא יכול להסביר תופעה זו, זה נס בתוך נס. הבן אדם חי, בריא ושלם, זוכר כל דבר. היהודי הזה ברוך השם חזר בתשובה שלמה, היום הוא יושב בישיבת אוצר החיים בפרדס גז, נפגש עם הרוצח, קיבל 8 שנים בפנים, גם הוא זכה לחזור בתשובה. סיכום הפגישה היה שאם היו צריכים לעבור את המקרה הזה בשביל לחזור בתשובה, היה כדאי. אני מאחל לכם בעזרת השם לחזור בתשובה בלי מקרים כאלה, אבל יש כאלה שעוברים גם בדרך הקשה. כאלה אנשים, עד היום 12 אני פגשתי, יש ספרים רבים בנושאים האלה, אני לא יכול לספור לקחת איתי ספרים, אבל כמה קטעי עיתונות שהתפרסמו בנושאים האלה, אני יכול רק להראות לכם מספר כתבות שהתפרסמו כאן. רופאים ופסיכיאטרים אמריקנים אשר חקרו חולים שנחשבו מתים לפי כל כללי הרפואה, שהתחוללו בדרך נס, עצרו קווים משותפים בסיפורי הנחקרים על הרגשתם בעת המוות, המעילים לדעתם על הפרדת הנפש מהגוף ועל קיום עולם שמעבר למוות. היום המדע יודע, יש חיים לאחר המוות. כתבה נוספת, לעולם עובר בחזרה, רון רייס, עולה חדש מצ'ילה, שולט בסיירת, מת מוות קליני, וחזר לחיים. בן 67 מחיפה, עכשיו לחיים, לאחר שהיה במוות קליני, הוא אומר, הכרתי בעולם שכולו טוב וחזרתי. כתבה נוספת, המוות שינה לתלת החיים, טל נפגע בתאונת דרכים, היה מקליני וחזר לחיים. טיול למחוזות המוות. אנשים במקומות שונים שמתו מהמקליני וחזרו לחיים מדווחים על חוויות זהות. הם ראו את אותו אור מופלא, פסחו באותה מנהרה, פגשו קרובי משפחה וידידים מתים והרגישו איך הם מתנתקים מגופם. המדענית אליזבת קובלר רוז, שכתבה ספרים בנושאים האלה, מתארת את הדברים ותכף נצטט לכם ממנה. עוד כתבה אור שבקצה המנהרה, מה רואה ומה מרגיש מי שעובר את סף המוות ושב לחיים? ריחוף מעל הגוף הפיזי, גדישה דרך מנהרה חשוכה לעבר אור בהיר ושלווה ביופי מוחלטים. קלטת וידאו שיצאה לאור באנגליה ממש בימים אלו, מתעדת עדויות אותנטיות של אנשים שהיו שם. עוד מעט בעזרת השם גם ארגון שופר יוציא קלטת בנושא של מתים קליניים עם תמונות וצילומים. ובכן, הפסיכיאטרית האמריקאית הנודעת אליזבת קובלר רוז אומרת,
אני יודעת מעבר לכל צל של ספק, כי החיים ממשיכים לאחר המוות הפיזי. כך מסתם את רוס מחקר של למעלה מ-20 שנה. ותראי, אני מאוד סקפטית, ועל כן בחנתי בקפידה כל היבט של החוויה הזו. גיליתי למשל שהאנשים שבגופם נקטעו איברים סיפרו כי כשעזבו את גופם כנשמות שוב היו שלמים. יתר על כן, עיוורים ששנים לא ראו אור דיווחו לי שראו. עיוורים מלידתי עלו בפניי בדיוק מדהים מה רשו האנשים שהיו בעדר בו גופם היה מונח, אילו תכשיטים ענדו ומה עשו. זה הרי בלתי אפשרי, כיצד הם יכלו לדעת זאת? כלומר, לרוב זה לא רק צורך אותם לשכנע אנשים אחרים לאמיתות התופעה והיא פוסקת. אלו שפתוחים לשמוע ישמעו, ואלה שאוטמים את אוזניהם יזכו להפתעה. עיוורים מלידה, במצב של מוות קליני, רואים, שומעים ומתארים גם מה שרואים. אף לרפל. עוד כתבה, הייתי בעולם הבא פעמיים וחזרתי לחיים, זה כבר יש לו כרטיס מנוי. כן, מה השאלה? שואל שאלה יפה. אם אתה אומר שהנשמה רואה דרך העיניים, אז זה כשהגוף מת והאדם רואה. אמרת את התשובה כבר בתוך השאלה. הנשמה רואה דרך העיניים. הנשמה רואה בעצם. כרגע היא מוגבלת לראות דרך העיניים. אבל מרגע שהיא יוצאת מן הגוף, היא לא מוגבלת על ידי העיניים. אז אפילו הוא שרצה לסגור את העיניים, מה הפריע לו לראות? העפעפים. אבל אם לא הייתה לו הפרעה, היה יכול לראות. אם הנשמה תצא ואין מגבלה, ממילא אדם יכול לראות כל הזמן. לכן בהספד, כשאדם נפטר, מדברים בפניו, מדברים אליו, מבקשים ממנו מחילה וסליחה וכפרה, כי הוא שומע ורואה. אתה לא יכול להתגלות, כי אין רשות לעין לראות. כן? מי? בשביל לדבר צריך את כלי הביטוי. נשמות ביניהם לא מדברות, אלא זה מעבר של טלפתיה. מה שמשמיע את הקול שלך כרגע, זה הלשון, החיך, השיניים, כל זה ביחד עושה עיצורים שבעזרתם יוצא הקול. אם תנסה בלי לשון לדבר, לא תוכל, אפילו שיש לך נשמה. הנשמה צריכה את הפה. כן, אם כן אנחנו רואים על פי המדע והרפואה כרגע שלמעשה הם מסכימים במציאות הנשמה ביציאתה, היא רואה, היא שומעת, היא יודעת. למעשה בן אדם זה נשמה. דבר נוסף, סיאנסים, על פי התורה סיאנס אסור. התורה אומרת שאסור לקדוש של המתים, משמע שאפשר. וידוע לנו מהתנ"ך ששאול המלך הלך לבעלת אור ועלה את שמואל הנביא לאחר פטירתו. בעלת האור ראתה אותו, תיארה אותו, שמעה מה שאומר שמואל הנביא, והוא אמר לשאול המלך, מחר אתה ובניך במחיצתי בעולם האמת. כך היה, שאול המלך ובניו נפלו במלחמה ונפטרו. אם כן, המקורות שלנו אומרים שיש את הנושא הזה וניתן ליצור קשר. גם בגמרא מובאים כמה מעשים כאלה, אבל היום כמעט כל עשירי בארץ, לצערנו קצת, עשה סיאנס או השתתף או יודע מסיאנס שהיה. אני שמעתי כבר מאות בני אדם שעשו סיאנסים והעלו נשמות, והתברר שמעשה יוצרים קשר עם הנשמות של הנפטרים והן תארות פחות או יותר מה עובר עליהן למעלה. רוב הנשמות שבאות במצב של סיאנס זה נשמות שנמצאות בכף הקלע או בגיהנום, כאלה שעדיין לא מצאו מנוחה ומזדמנות בנקל. הם עושים סיאנס, אני לא אסביר, אבל אני אומר לכם רק מלמעלה לאלה שכן יודעים, יש לוח בהיסטוריה בדרך כלל אפשר אחרת, כותבים אותיות מאלף בעקב, מספרים מאחד עד עשר, שמים כוס הפוכה, כותבים כן ולא, נרות דולקים, אצבעות מרחפות מעל הכוס, קוראים לנשמה, הכוס מתחילה לנוע על גבי השולחן, שואלים אותה מה השם שלך, היא כותבת על האותיות.
מספר תעודת זהות או טלפון, היא כותבת. את מכירה או מזהה מישהו מהנוכחים? אז היא אומרת אם כן ולא. אם היא אומרת כן, שואלים פרטים, מעמתים. אפשר לקרוא לנשמה פלונית, אם היא מכירה, מסוגלת, היא אומרת שהיא הולכת לקרוא. נשמה מגיעה, שואלים אותה מחדש, וכן על זה הדרך. כאלה סיאנסים בעזרתם הובאו למנוחות חיילי צה"ל שנהרגו במלחמת ששת הימים ביום כיפור על ידי סיאנסים מבריטניה בשם אנה טוויג, שהובאה לארץ במיוחד. חברה קדישא במשך חודשים ניסתה לאתר את הגופות ללא הצלחה, והמשפחות פנו אליה, הביאו אותה והיא הצליחה לאתר את הגופות, כך הובאו למנוחות. על פי ההלכה זה אסור, אבל אלה שעשו נוכחו לדעת שהדברים נכונים. לגבי החיילת הדס קדמי שנרצחה, קצינת מודיעין במשטרה אמרה לי באחת הרצאות שנתתי במטה הארצי בירושלים, שאכן בסיאנס הם הצליחו לאתר את הגופה שלה שחיפשו אותה במשך זמן רב. עוד כל מיני נושאים שהתבררו בסיאנסים, ביניהם זה עניין צוללת דקר, שכל אלה ששאלו את מעשה קיבלו תשובה שצוללת סובייטית הפילה אותם. מקרים אחרים על זמרים וכולי, גם כן שמענו. אחד מהדברים האחרונים ששמעתי זה היה בנוגע לזמר זוהר אלמוג, העלו אותו בסיאנס, ואז ביקשו לדעת מה קורה איתו, הוא אמר שהוא נמצא בכף הקלע. שאלו אותו מה אפשר לעשות בשבילו, הוא אמר לא להשמיע את התקליטים שלו. לא להשמיע את התקליטים שלו, שאלו אותו מה עוד אפשר לעשות, אז הוא אומר שהבן שלי יחזור בתשובה. שאלו איך יחזור בתשובה, אמרו שילך לאמנון יצחק שיחזיר אותו בתשובה. יהודים יקרים, אתם תאמינו או לא, אני קיבלתי את הסיפור הזה בטלפון, לא אישית, אחד מבעלי המשרד קיבל את זה. שמענו את הסיפור ולא ידענו מזה. הבן אדם אומר שהוא לא מכיר אותי, מעולם לא שמע עליי, כשהוא בירר, התברר לו שיש אחד כזה שמדבר בנושאים כאלה של סיאנסים גם, והוא צלצל, בעקבות זה הוא סיפר את הסיפור. טוב, יותר מזה לא שמעתי כלום, אבל הפלא ופלא, בחול המועד סוכות, מצלצל אליי אחד מהפעילים ואומר לי שהבן שלו, גילי ירקוב, מבקש לבוא אליי. ואכן הוא הגיע בחול המועד סוכות ודיברתי איתו בעניין של תשובה. שאלתי אותו אם הוא יודע מה הסיאנס הזה או לא, הוא אמר לי לא, אבל המציאות הייתה שהוא נמצא איתי ביחד בחול המועד סוכות לסיבת התשובה. בעזרת השם יתברך, אני מקווה שהוא יתחזק. אבל בסך הכללי צריך להבין, יש דברים שקשה לנו להבין, אבל הם עובדים וזורמים לידינו ואנחנו לא שמים לב עליהם. אם היינו מתבוננים בדברים קצת יותר, היינו יכולים להרוויח הרבה. בהרצאה שנתתי בחולון, בפתח תקווה, באולם חן, הייתה שם אישה אחת שאמרה שהיא רצתה לדעת אם ניתן באמת בסיאנס לעלות נשמות, ואז היא הלכה, ביקשה מאחד שמומחה בזה בפתח תקווה, ביקשה ממנו אם אפשר להוריד את הנשמה של אימא שלה. ואז הוא אמר לה, מה השם של האימא בשם של הסבתא? היא אמרה, הוא עשה מה שעשה, כוס התחילה לנוע, הוא שאל אותה, מה את רוצה לשאול אותה? אז היא אמרה לו, אני לא רוצה לשאול כלום, תשאל את אימא שלי מה היא רוצה להגיד לי. הוא שאל את השאלה והכוס התחילה לרוץ על גבי הלוח וכתבה את האותיות הבאות רש ו ז י ועוד פעם רש ו ז י. היא שאלה מה היא אומרת, אז הוא אמר לה, היא חוזרת על המילה רוזי רוזי. ברגע שהיא שמעה את זה היא התעלפה. הוא מקיץ אותה ושואל מה גרם לך להתעלף. היא אומרת לו, פעם אחרונה שראיתי את אמא שלי זה היה בשואה הנוראה, הייתי ילדה קטנה, אחוזה בזרועותיה, הנאצים יימח שמם וזכרם, לקחו אותי מידה, אותי שמו בצד של החיים, ואותה שמו בצד של המתים, והמילים האחרונות שהופנו לעברי היו, רוזי, רוזי, רוזי. היא אומרת, השם שלי לא רוזי,
זה שם חיבה שאימא שלי קינתה לי בזמן השואה, ואף אחד לא יודע משם זה. פעם ראשונה מאז אני שומע את השם הזה כאן. היה לה ברור שאימא שלה הייתה נוכחת באותו סיאנס. מקרה אחר בקריית גת, היה בן אדם שסיפר שהוא היה בסיאנס, הוא לא האמין בזה. הוא שאל בסיאנס בגיל 17, לא על העבר, לא על ההווה, אלא על העתיד. הוא ביקש לדעת מה יהיה איתו בעתיד. הנשמה אמרה לו שיהיה לו שני גיסים בשם דוד, גיסה בשם אורלי, ויהיה לו שלושה ילדים. הוא שאל מתי הוא ימות, הנשמה הלכה למספרים 21, והכוס עברה למילים כן, ואחר כך לא. הוא ביקש תשובה מוחלטת, היא כתבה עוד פעם 21, ושוב פעם כן, לא. הבן אדם עומד על הבמה בין 30 לחדר. אני שואל אותו מה התקיים ומה לא, אז הוא אומר לי, היום יש לי שני גיסים בשם דוד וגיסה בשם אורלי, מה שלא היו בתוכנית אז. אין לי שלושה ילדים, עדיין שניים. ובגיל 21 הייתי שבוי בשבי הסורי 9 חודשים, בין חיים למוות. יהודים יקרים, אני בטוח שבתוך הציבור היקר שיושב כאן יש כמה שהשתתפו, ראו או עשו כאלה דברים, רק בשביל לא למתוח את הזמן אני רוצה להספיק, אני אמשיך הלאה. אם כן, מכאן מוכח שניתן ליצור קשר עם נשמות של נפטרים. זאת אומרת, אדם צריך לדעת, הם מספרים, הנשמות של הנפטרים, מה עובר עליהם בעולם העליון, וכל מה שהם אומרים למעשה מתאים למה שכתוב אצלנו בספרים הקדושים. כששאלתי אנשים חילונים שאין להם מושג בתורה בכלל, ובוודאי שלא ראו מעולם את ספר הזוהר הקדוש, התשובות שלהם לעונשים על מה שעשו הנשמות היה תואם בדיוק למה שכתוב אצלנו במקורות. דרך נוספת, יהודים יקרים, זה היפנוזה. היום במצב היפנוטי אפשר להגיע במצב היפנוטי, אפשר להחזיר בן אדם אחורה אחורה לפני היותו עובר. זאת אומרת, מחזירים אדם לכל גיל והוא מדבר כבן אותו גיל. מחזירים אותו לגיל שנה, הוא מדבר כבן שנה. אומרים לו, תחזור אחורה לפני היותך עובר. מחזירים עוד עד ששומעים אדם שמדבר בקול אחר, מבוגר, לפעמים בשפה אחרת, והוא מתאר מצב שהוא נמצא בו בתקופה אחרת לגמרי. מתברר שהאדם הזה זוכר את עברו מגלגול קודם לו. שואלים אותו על תקופות בהיסטוריה שהוא לא למד בחייו, הוא יודע לתאר בדיוק מנהיגים, מקומות וכולי שמופיעים בהיסטוריה. יש עמותה מודעות בחיפה חילונית שמתעסקת בנושא הזה, ועם ערבים גדולים מעלה אנשים שמעוניינים להתאפנט, שמים אותם לפני הקהל, שואלים אותם שאלה ומחזירים אותם אחורה כפי שאמרתי. דרך נוספת להוכיח זה גלגול נשמות. גלגול נשמות, אדם נמצא בעולם, מגיע פעם ראשונה למקום ופתאום הוא יודע לתאר את המקום בדיוק מקסימלי. אני אראה לכם פה קטע מסוים שהתפרסם באחד הספרים שיצאו על ידי דוקטור ג'אבר אבו רוקון. זה מומחה בעדה הדרוזית לעניין גלגולים. הוא מתאר אחד מן המקרים, יש לו ספר עם עשרות של מקרים. הוא מתאר כך. בשנות ה-70 נהגו חיילי צה"ל לעשות מסע מים אל ים מהתיכון אל הכנרת, בדרכם עברו בסמוך לכפרים דרוזיים בגליל. יום אחד עברו ליד כפר ינוח, ילד דרוזי מהכפר בן 5 רדף אחרי החיילים, החובש ביחידה היה דרוזי מעוספיה. ילד, תחזור לכפר, אמר לו. לא רוצה, אמר הילד, אתה אח שלי. אני מעוספיה, אמר החובש, ואתה מכאן. הילד המשיך לרוץ אחריו, אחי אתה. החובש עצר, והילד סיפר.
בגלגול הקודם קראו לי זוהיר. הייתי מעוספיה ונהרגתי בתאונת דרכים. אני זוכר את מגע גלגל הרכב שדרס אותי. החובש בא הביתה וסיפר להורה, אחי זוהיר שנפטר בתאונת דרכים לפני 7 שנים, נולד מחדש בכפר ינוח. החליטו להזמין את הילד לעזור לו מבחן. בכניסה לעוספיה כיוון הילד הנהג אל בית הוריו של זוהיר. כאן תעצור, אמר לו, זה הבית של ההורים שלי. כל המשפחה חיכתה בפנים, נשים דרוזיות וקומבז, שמלות כהות, ישבו שותקות על המחצלות והשטחים, מטפחות לבנות עטפו את ראשיהן ורק העיניים יראו. כולן היו מתוחות. אמרו לילד להיכנס ולזהות את אמא שלו. הוא עמד ליד הדלת, הסתכל סביבו, פתאום התחיל ללכת בין אנשים, עצר והתיישר על המחצלת לרגלי אחת מהן. את אמא שלי, אמר לה. ואכן, זו הייתה אמו של הילד שנהרג בתאונה. אחר כך ביקש הילד לראות את האחים של זוהיר. אתה מליק, אמר לאחד, ואתה רמזי, אמר לשני. לא יכול להיות שהילד טעה, אמר דוקטור ג'אבר אבו רוקום. זה אחד מן המקרים, ויש כאן הרבה מאוד כתבות בנושאים האלה של גלגול נשמות. כאן אני אראה לכם מי מאמין בגלגול נשמות. אני כבר הייתי כאן פעם, אמרה שנתי דאווה יהודית, סיפורה מדהים וכך מעבר לכל ספק, לאחר שפגישה משפחתה הקודמת, וזכרה כל פרט מהגלגול הקודם שלה. התברר שגלגול נשמות נחקר על ידי מדענים בהרחבה, פסיכולוגים מחזירים אנשים לגלגול הקודם שלהם כדי לגלות סיבות למחלות. עוד כתבה, אין הסתם חלק מכם ראו אותה בעבר, בדיוק מיום השנה למותה של ביתו אפרת, חיבק עמרם לוי בזרועותיו תינוקת חדשה. אותה ילדה נולדה לאחר 4 שנים בדיוק אותו דבר, אותו יום בשנה. מקרים נוספים, גם כן בעקבות האור, גלגולי נשמות וכולי, כתבות רבות נמצאות כאן בהמתעתי. בכל אופן, הנה עוד מקרה, מקרה של גלגול נשמות התגלה בעיירה באוקלהומה, ילד בן 5 מתנהג כאילו היה דודו, שנהרג בתאונת דרכים בטרם נולד. הוא יודע פרטים על ילדותו ונסיבות מותו של הדוד שלא יכל לדעתם בדרך הטבע. אם כן, יש לנו הוכחות למכביר בנושאים האלה, גם בעניין הסיאנס מחומר רב. ודבר אחרון זה ילדים אוטיסטים. ילד אוטיסט, לפי מצבו, לא יכול לקלוט, לא יכול לשדר, ודאי שלא יכול ללמוד. אבל נתגלה דרך חדשה של התקשרות עם ילדים אוטיסטים על ידי מתקשרת שתופסת את ידו של הילד. הוא לא מסתכל בכלל על מה שהוא עושה. שמים לו לוח עם אותיות, שואלים שאלה אפילו בטלפתיה, והוא מניח את האצבע שלו על אותיות שהראש שלו מביט למקום אחר. יחליפו לו את הלוח בקשים, שפה אחרת, ברוסית, באנגלית, בצרפתית, אין לו בעיה, הוא כותב לפי השפה. שואלים אותו כל מיני שאלות, למה הוא הגיע במצבו זה, הוא אומר שהוא גלגול, ובדרך כלל רוב המקרים זה כאלה שבאו על לשון הרע, על ניאוף ודברים כאלה. יש לי פה חוברת שלמה שמדברת בנושאים האלה מתחקור שנעשה על ידי הרב סברניק בירושלים. אני רוצה להשיג חומר, רחוב אגסי 24 ירושלים, ניתן להשיג את החוברת יותר מסודרת, אבל פה זה תיאור מדויק של מה שהם עונים. הם יודעים דברים להפליא. נעשו בדיקות עליהם מכאן ומכאן כדי לאמת את הדברים. הידיעות שלהם מדהימות במושגים שלא שייכים בהבנה. מכאן אנחנו למדים שלמעשה היום מתים קליניים, סיאנסים, היפנוזה, גלגול נשמות, בילדים אוטיסטים מוכיחים את כל מה שאמרנו על פי התורה מהפסוק ויצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה ויפח באפיו נשמת חיים. זאת אומרת, האדם הוא נשמה, הנשמה עתידה לצאת. עכשיו מובן למה אומרים ביהדות מת ונפטר, כי נפטר זה לא מת,
حال عبر البند لومي كتروتو عبر البند ستون ولومت ورد نفتر مع بند كزي على البند كهو هنشما نفترا عزبال الجوفة الجوفة ميتة الجوفة تمت אבל הנשמה חיה רק עזבה. יש עולם עליון, יש גן עדן, יש גיהנום, יש שכר, יש עונש. זה עולם ההכנה. עכשיו אנחנו נסביר את הדברים ביתר פירוט בעזרת השם יתברך. אם יש שאלה בינתיים אני מוכן לענות בבקשה. אתה אומר שיש... תעמוד בבקשה. אתה אומר שיש עולם הבא, נכון? עולים לארץ ישראל, נכון? ואז יש כיפור פה בעולם. שואל שאלה, אם אני אומר שעולים מעשה למעלה, איך באותו זמן יכול להיות גלגול? ובין נשמה שיצאה מכאן היא לא מתוקנת, לא מושלמת, חלק הנשמה המתוקן נשאר למעלה, והחלק הבלתי מתוקן יורד עוד פעם בגוף חדש כדי להשלים את התיקון. וכך יכול להיות מספר פעמים עד שאדם יתקן את עצמו. שלוש פעמים בתור אדם, ופעם רביעית והלאה, בדומה, בחי או בצומח. על זה נאמר על שלושה פשעי ישראל ועל ארבעה לא אשיבנו. פעמיים שלוש עם גבל. זה מה שהקדוש ברוך הוא עושה חסד עם האדם בשביל שיוכל לתקן את עצמו. בטוחקר מכן. בדרך כלל לא, בדרך כלל הכוס מתפוצצת, אבל יכול להיות שיש מקרים מסוימים שכן, במקרה של שמואל הנביא מוכח שמיטה, אז השאלה מי עושה, איך עושה ומתי, נדיר. שמה? לבית קברות הוא הבין מהשיחה שלי שלא צריך ללכת, ולכן אני אסביר לך. כשאדם נפטר מן העולם, כיוון שאדם מורכב מנפש רוח ונשמה, נשמה זה דבר כולל, הנפש שורה על הקבר, הרוח בגן עדן תחתון, ונשמה בגן עדן עליון. זאת אומרת שהולכים לבית קברות, למעשה מדברים עם הנפש. כתוב הולך לבית קברות בשביל לקרוא לנשמה. יגיד שהוא נותן מטבע לטובת נשמה פלונית, שתקרא לנשמת הנפטר. יניח חלוק אבן על הקבר, בימתית, ולאחר מכן יכול לפנות. זה מדובר שהולכים לקברות צדיקים. בסוף ייקח את האבן ויניח אותה. יש זמנים קבועים של שמות של צדיקים יורדות, יש זמנים שלא. כן. מה קורה לנשמה שמתגלגלת בתוך דומם? ובכן למעשה, הארי הקדוש אומר לדוגמה, אם אדם חטא בלשון הרע ועונשו גלגול, אחד מן הגלגולים שמתגלגל חוטא בלשון הרע זה בתוך אבן דומה. נשמה של אדם נכנסת בתוך אבן, שוהה שמה בגזרה למשך הזמן שניצב לה, והיא מתייסרת ייסורים נוראים, כיוון שזה כמו אדם בלי גוף, אבל הוא נמצא בתוך האבן ומרגיש כמו בתוך גוף. זאת אומרת, אם אתה תעמוד עכשיו בשמש כמו שאתה והיא תקדח על ראשך, או תעמוד בגשם או ברוח בסערה, מה שתרגיש ככה מרגישה משמה בדיוק, אבל היא לא יכולה לזוז, אין לה מסתור ואין לה מחסה, ושם היא יושבת דוממת. וזה הסוף שאומר הארי הקדוש, אבן מקיר תזעק ופיס מעץ עננה. זה העניין של גלגול בדומם, זה לא דווקא אבן, זה יכול להיות גם דבר אחר. למעשה כל מי שנמצא כאן הערב וגם מי שלא נמצא כאן הערב זה גלגול, כיוון שהדורות האחרונים כבר נאמר לנו לפני מאות שנים שאין יותר נשמות חדשות שיורדות לעולם. כל הנשמות שנמצאות כרגע זה חלקי נשמות שבאו להשלים את התיקון. אם אנחנו בגלגול השלישי, אם הפעם לא נתקן, נצטרך לבוא או בדומם או בצומח או בחי. אם נזכה לתקן,
אשרינו בתור חלקנו נגיע למקומנו בעולם העליון. כן. אמרתי רק החלק הבלתי מתוקן חוזר, אבל החלק האחר נמצא. אני עליץ. כן. אמרו לי פעם שבבית קברות אסור לפעם. רציתי לדעת אם זה נכון. לא, כנראה הפחיד אותך שנשמה לא תיכנס לך לגרון. אמרו לו שבבית קברות לא לפהק. אז כנראה חששוש תיכנס בנשמה. אבל אם אתה כבר מדבר על בית קברות, אני רק אראה לכם פה כתבה שיש לי. יהודים יקרים, בהלה במושב חצר, ובעת גילוי המצבה, נשמעו זעקות מהקבר. 30 מתושבי המושב היו בחלקת הקבר של נסרי הרוקח. לאחר ששמעו את הזעקות רצו ממוהלים לרב המושב מרדכי מלכה. הרב פסק לשחוט כבש ולהקים את המושב 7 פעמים, אחרת ימותו השומעים. הרב מלכה אומר בלילות מסתובבות הנשמות בבית העלמין ועדיף לא להיות שם. ביום 30 למותה של נסרי הרוקח, כשבאו ביום 30 לבית הקברות, 30 איש סביב הקבר שמעו זעקות מתוך הקבר וברחו כל עוד מוחמד. זה היה בלי לפהם. כן. בוא, רק רגע, כן. שלמה. אני לא יודע מה הסיבה, אבל המציאות העלבה על עצמה, יש סיבות לדבר, אנחנו לא מכירים אותה. עכשיו, אנחנו היהודים. הוא שואל, אנחנו מדברים על גן עדן וגיהנום יהודים, מה עם כל אלפי אלפים, מיליונים ומיליארדים של גויים? מה איתם? גם לגויים יש את העניין של גן עדן וגיהנום. חסידי אומות העולם נקראים גויים ששומרים 7 מצוות בני נוח. אלה שמקיימים אותם, יש להם חלק לעולם הבא, החלק הזה קטן יחסית לעומת החלק של היהודי, כיוון שהם חייבים 7 מצוות, ואנחנו בתרי"ג מצוות. אני רוצה רק להמשיך רגע, אני אתן עוד אפשרות לשאלות ותשובות. אני רוצה להסביר דבר אחד, יהודים יקרים. אני הייתי לפני כמה זמן, מה זה כמה זמן? סוף שבוע שעבר. הייתי באחד הבתי כנסת כאן, הצטופו שם כמה בני נוער. אני אמרתי להם נוסחה של 5 דקות יהודים יקרים. אמרתי להם, אפשר ב5 דקות לשכנע בן אדם, גם בלי ההוכחות ששמעתי עד כרגע, גם בלי בדיקה מעמיקה, כל מי שיש לו טיפה שכל בקודקוד, צריך להיות מכריע חד משמעית להיות שומר תורה ומצוות ולא להיות חילוני. ב5 דקות. תקשיבו למה שאני אומר ותגידו לי אם אני צודק. אחרי שאנחנו אומרים שיש הוכחות, וזה התורה אומרת, וזה המדע אומר, שיש שכר לעונש ויש עולם הבא, אם לא היינו יודעים מזה, או שלא היינו רוצים להאמין בזה מסיבות שלנו, אפשר להשתכנע שכדאי להיות בכל אופן שומר תורה ומצוות מאשר חילוני? זה אני בודק עכשיו ב5 דקות. הכופר אומר אין עולם הבא. כשאדם מת הולך לאבדון ומרגיש לא יודע, הופך להיות עול. המאמין אומר הולך לגן עדן או לגיהנום. שניהם אומרים שהם צודקים. זה אומר אני 100% צודק, זה אומר אני 100% צודק. אני ואתם צריכים להחליט הערב האם לנטות אחרי הכופר או לנטות אחרי המאמין. איך נעשה את החשבון? חשבון פשוט. האמת היא רק אחת. או שיש עולם הבא עם שכר ועונש, או שאין כלום, אדם מת,
לא מרגיש, לא יודע. בינתיים, הסיכוי של שניהם שווה, גם הכופר וגם המאמין, הסיכוי שלהם שווה. אם הכופר צודק, כשהוא ימות, לאן הוא הולך? הוא הולך לאבדון, לא מרגיש, לא יודע, שום דבר, עובר להיות עוד. אם הכופר צודק, כשימות הדתי, לאן הוא הולך? בדיוק אותו דבר, לאבדון, לא מרגיש, לא יודע, הופך להיות חול. אם הכופר צודק, נחזור, ב-50% סיכוי שלו, הולכים שניהם לאבדון. אם הדתי צודק, יש לו גם 50% סיכוי. לאן הוא הולך? לגן עדן. הוא עבד כל ימיו, עשה מצוות, בשביל להיות בגן עדן. עוד דבר. צריך לדעת דבר נוסף. אם הדתי צודק, והכופר ימות, לאן ילך הכופר? לגיהנום. הוא לא עשה שום דבר. הוא הרוויח את העולם הזה לכאורה, בעולם הבא הוא לא השקיע, הוא ילך לגיהנום. נעשה אם כן סיכום סופי. אם הכופר צודק, הוא הולך לאבדון. ואם הוא לא צודק, הוא הולך לגיהנום. בכל מקרה, עליו עליו. היחידי שיש לו סיכוי, זה הדתי, ויש לו 50% סיכוי להיות בגן עדן. זאת אומרת, שנותנים לך אפשרות של 50% סיכוי להיות בגן עדן, סיכוי, לא בטוח, סיכוי, 50%. לעומת 0 סיכויים, מה עדיף? מה עדיף? 50%. אם היו מודיעים מחר שהגרלה בפייס, כל מי שקונה הגרלה סיכוי 1 מתוך 2. 50 מתוך 100 זה 1 מתוך 2. היו נשארות הגרלות? לא היו נשארות הגרלות. אם הסיכוי הוא כזה, לא על הגרלה של מיליון שקל, על החיים שלך, לחיי נצח, איך אתה לא קונה הגרלה כזו? תבדוק את זה. חוזר בתשובה.
לחיות עוד כמה שנים אתה מוכן לחזור בתשובה? ב-50% סיכוי להיות בגן עדן לנצח נצחים, אתה חוזר בתשובה או לא? חוזר בתשובה! חרדי! מה אתה? יהיה בסדר, אתה אומר, אה? עגיד את הרי
אני אסביר.
אני יודע, הבעיה זה החברה. אני יודע, תכף מסדר את החברה. בעזרת השם. ובכן יהודים יקרים, שימו לב. הייתה מדינה אחת, שהיה להם חוק מוזר. הם היו מוחרים מלך כל שנה. כל שנה היו מוחרים מלך. מלך לשנה. והחוק אומר שלא לוקחים אף פעם מתושבי המדינה, רק תושב חוץ. יום אחד אומר בן אדם מחוץ לחומות של המדינה, ופתאום מתנפלים על הקבוצה של אנשים, שמים לו כתר על הראש, מכניסים אותו לכרכרה, מובילים אותו לארמון, מושיבים אותו על הכיסא, ואומרים לו, יחי אדוננו המלך. ההוא מסכן, מופתע, שבע בבוקר, מתנפלים עליו אנשים, אומרים, יחי אדוננו המלך, בטח זה כת של פושעים, מי יודע מה רוצים לעשות לו. יושב על הכיסא, כולו מפוחד, רועד, לא מדבר. 24 שעות הבן אדם לא זז מהכיסא מהפחד שלא יעשה טעות. אבל אחרי 24 שעות הוא צמא. אם הוא לא יבקש עכשיו לשתות, הוא גומר. אז הוא מבקש בלחש, אם אפשר לקבל בבקשה כוסית מים. הוא רק אמר את זה, כולם צעקו מיחד, כן אדוננו המלך, מיד. הלכו, הביאו כוסות מכל הצבעים, כל הגדלים, כל המשקעות, מקשים שלמים לפניו, בכבוד אדוננו המלך. לוקח כוסית קטנה, שותה, ראה שעבר הכל בסדר. רעה, אפשר לקבל איזו עוגיה קטנה? כן, אדוננו המלך! מיד באים כל השפים עם הכובעים הלבנים, רצים עם הקשים, כל מיני עוגות, קרמים, בצק, וואי, איזה אוכל. שמים לבנם, בבקשה אדוננו המלך, אוכל עוגיה, מבסוט, רואה איזה עובר, שואל, יש זמרי, זמרות? אמרו לו, כן אדוננו המלך, מיד הגיעו להכות, והתחילו לטמבל לו, מבסוט, איזה חיים יפים. עכשיו הוא רוצה לבדוק, גם אם אפשר להשתחרר מהארמון, אז הוא שואל, יש נוף בחוץ? אמרו לו, כן, יש נוף. אתה רוצה לטייל? אמר, כן. בבקשה, אדוננו המלך. התחילו לטייל אותו מסביב, והוא התחיל להנות אגמים, נהרות, הרים, נוף. בקיצור, הבין שזה רציני ומלך. הסתובב במשך שנה תמימה, אכל, שתה, רקד, שר, חיים טובים, שנה שלמה. נגמרה השנה, לקחו אותו מהכיסא, שמו אותו על הכרכרה, הביאו אותו לחומה, נתנו לו שתי בעיטות ועיפו אותו החוצה. פתאום אחד עובד לו בדרך ליד החומה ורואה אחד הולך ככה. שאל אותו, מה קרה לך? אמר, מדינה של משוגעים. לפני שנה בשבע בבוקר עבדתי כאן, שמו לי כתר, עשו ממני מלך במשך שנה. אחרי שנה נתנו לי שתי בעיטות, עיפו אותי עכשיו החוצה. אמר לו, מה אתה אומר? ככה מתנהגים עם כולם? אמר לו, כן. אמר, יש להם כבר מלך? אמר, עוד לא, הם חפשים אחד. רץ מהר לפינה שמה, הגיע, שמו לו את הכתר, כרכרה, ישר לארמון על הכיסא. אבל זה היה חכם. זה היה חכם. איך שורשים אותו על הכיסא? אמר להם, אני מבקש לקרוא לשר הפנים. אני מבקש לקרוא לשר האוצר. אני מבקש לקרוא לשר לשר החקלאות. לקרוא לכולם, הגיעו, לתת לי בבקשה את המצב שיש במדינה, תקציבים, כמה יש בכספות, כמה יש ימול השנה. כל הפרטים לפניו, שאל עכשיו. תגידו לי, איפה יש פה אי הכי קרוב, גדול ביותר, קרוב למדינה? אמרו לו, יש אי כזה וכזה. אמר, אני מבקש לרכוש את האי עכשיו על השם שלי. כן, אדוננו המלך. מיד רכשו את האי על שמו. אמר להעביר את כל הכסף והכספות לאי. כל היבול שיש במדינה, להעביר לאי. כל הזמרים והזמרות, להעביר לאי. כל הקונדיטורים, להעביר לאי. כל הרעפנים, להשאיר כאן. להעביר, להעביר, להעביר. תוך שלושה חודשים, ניקה את כל המדינה והעביר אותה לאי. אחר כך תשעה חודשים, הוא חיכה מתי ייתנו לו את שתי הבעיטות?
עברו תשעה חודשים, לקחו אותו לחומה, נתנו לו שתי בעיתות. לאן הלך אתם חושבים? לאן? מי חכם יותר, המלך הראשון או השני? זה אני, והראשון זה הוא. הוא רוצה את השבעים שנה פה להרניע. אבל אחרי זה שיוצאים מפה, הבן אדם אין לו עם מה לצאת. אבל מי שיודע שהוא יוצא, צריך להעביר לאי, להכין כמה שיותר. תעביר, לצמור, לצמור, לצמור. עוד משל שאומרים לנו חכמים זכרונם לברכה. משל השועל. היה שועל אחד רעב, לא אכל במשך שלושה ימים. השועל הזה חיפש מקום לאכול. מצא כרם של ענבים, אבל הכרם היה בחומה סגור, סגור בחומה. חיפש איזה פרצה להיכנס, לא מצא. אבל ברעבונו לא מיתר, עד שמצא בסוף איזה פרצה קטנה ביותר, תחם את עצמו בכוח פנימה, נכנס למבנים, אכל שלושה ימים, אכל, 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 השנים, רצה לצאת, הגיע אל החור, לא יכול לצאת. מה יעשה? צם שלושה ימים, עד שכחש בשרו ויצא. עמד מחוץ לחומה, ואמר, קרן, קרן, מה נעים פירותיך? אבל מה תועלת יש בך? כשם שנכנסתי רעב, כך יצאתי רעב. השועל הזה היה בלוע. הוא חשב על הרגע. אם היינו אנחנו במקומו, מה היינו עושים? היינו לוקחים ענבים מהכרם, מוציאים דרך החור, לוקחים עוד ענבים, מוציאים דרך החור, מוציאים את כל הכרם דרך החור, יוצאים החוצה ויושבים ואוכלים בלי סוף. אבל מי שדואג להרגע אכול ושתו כי מחר נמות, הוא יצטרך בסוף לצום. העולם הזה זה כמו כרם ענבים, יש פה הכל בעולם הזה, הכל יש. אבל תזכרו דבר אחד, כשם שבאנו ערומים, כך נצא מפה ערומים, יום אחד נצא מכאן. מי שחכם לא יחשוב רק על הרגע, תאכל, תשתה, אבל תכין, תוציא החוצה, תוציא, כי יום אחד תצא, ורק מה שתכין יהיה לך. אדם הולך אל בית עולמו, העולם הזה פרוסדור לטרקלין. החל עצמך בפרוסדור כדי שתיכנס לטרקלין. העולם הזה דומה לערב שבת. העולם הבא לשבת. מי שטרח בערב שבת, יאכל בשבת. מי שלא טרח בערב שבת, יאכל אותה בשבת. לכן צריך להתכונן. הבעיה שלנו, אתם יודעים מה היא? שאנשים חושבים שלא יצאו מכאן בכלל. יש להם תוכניות פשוט. שניים באו לפני רב, מתווכחים. זה אומר הקרקע שלי, וזה אומר הקרקע שלי. ויכוח רציני. שואל הרב, מה הבעיה? תביאו את הקושן, תביאו את הטאבו, נראה. אמרו, אין לנו. מה שהרב יפסוק, אנחנו נקבל. אמר להם הרב, טוב, תקחו אותי עכשיו לשטח, אני רוצה לראות את הקרקע בעיניים, ואני אחליט במקום. אמרו לו, איך תדע? אמר, קחו אותי, אני יודע מסתדר. לקחו אותו. עומד במרכז השטח, שואל פעם אחרונה, תגידו לי את האמת, של מי הקרקע? זה אומר, כולה שלי. וזה אומר, כולה שלי. אמרו לו, איך תדע? אמר, אני אשאל את הקרקע, מה שהיא תגיד לי, אני אגיד לכם. פתאום שומעים אותו אומר, קרקע, קרקע, של מי את? מטה את אוזנו וקם. אמרו לנו, מה היא אמרה? אמר, היא אמרה ששניכם שלה. זה אומר כולה שלי. וזה אומר כולה שלי. והיא אמרה את האמת, כולכם שלי. היום אנחנו הולכים על האדמה, מחר האדמה עלינו. זה מה שאמרו חכמים. תן לו
משלו, שאתה ושלך שלו. לא תיתן לו משלו, הוא ישיל לו. הוא ייקח את זה לבד. לכן צריך לדעת, יהודים יקרים, אנחנו נמצאים כאן בארבעים עוברי אורח. ימינו כצל עובר, כמו צל של ציפור, רואים אותה על הקרקע קצת ואחר כך חלף בעינינו. ככה חייו של האדם, נמצא תקופה ומסתלק. בשביל מה בא לעולם? באנו לעולם הזה בשביל להיות מקסרים, לאכול, לטחון, להוציא. אדם אוכל, טוחן, מוציא, אוכל, טוחן, מוציא. אחר כך מתחתן עם מקסרית, גם היא אוכלת, טוחנת, מוציא. אחרי זה מקסרים קטנים, משפחת מקסרוביץ'. בשביל מה האדם בא? כמה אתם אוכלים לעין הרע, אתם יודעים? אני לא מדבר עם שבת, יום חום. 3 קילו לפחות עם שתייה ביום, כפול 365 יום בשנה, אז כל אחד פה אוכל למעלה מטון בשנה אוכל. מסעית אוכל. אם יחיה 100 שנה, זה 100 טון. אונייה. אתה מאמין שאונייה תעבור לך דרך הגרון? וכמה האדם נפטר מן העולם? בקושי 50 קילו. זה לא בזבוז? כל החיים, עבד, שעות נוספות, דולרים, מטבעות, ינים, בורסה, עלה, ילד, הכל. בסוף 50 קילו ממאה טון. וגם זה יהיה מאכל לתולעים כמו דוגלי לכלבים. אז מה המטרה שהאדם בא? הייתכן שהאדם נברא לתוהו? סתם בן אדם בא? איך יכול להיות דבר כזה? אחד מקים את מגדל שלום, כל בו שלום, 10 שנים, 10 מיליון דולר, עובדים על זה, ממלאים את כל המדפים בכל הקומות, בניין לתפארת. יום הפתיחה, כשהבניין מושלם, טקס, חיתוך, הסרט, ניגש בעל הבניין, לוקח דינמיט ובום, מרים את כל הבניין. זה ייתכן? זה אדם עם שכל? איך ייתכן? בן אדם, 70 שנה בונים אותו, האישיות שלו מתפתחת, ההשכלה שלו מתרחבת, יש לו מעמד, השיג נכסים, עכשיו הוא בשיא שלו, עכשיו הכל מאחורה, הוא כבר מבוסס, יש לו נכדים, חי טוב, כבר מכבדים אותו, יש לו כבר מעמד. איך יכול להיות שברגעים האלה, במקום להתחיל עכשיו לחיות, בום, מרימים אותו והופך להיות עפר. אז מה התכלית של בריאת האדם? מה הייתה הכוונה? אבל לפי מה שהסברנו, כיוון שהאדם הוא נשמה, והנשמה נכנסה מתוך הגופה, והקדוש ברוך הוא היצרן, ואנחנו המוצר, והוא נתן לנו הוראות יצרן, כשאנחנו עושים רצונו יתברך, אנחנו עושים מצוות, יום אחד נצא מכאן, אנחנו נצא עם המטען החיובי שהכנו, וזה יהיה שכרנו לעולם הבא. עכשיו מובן למה כדי להשקיע כל החיים במצוות. לא מפסידים את העולם הזה. אוכלים, שותים, שמחים ורוקדים, הכל בדיוק אותו דבר. רק לפי מתכונת, בסדר מסוים, יש כיפה הגבלות, יש גם הרבה היתרים. אמר לי אחד לדוגמה, אנשים חושבים שבשבת הם חופשיים לעשות מה שהם רוצים. בא אליי אחד, אומר לי, תראה, אני חילוני, תאמין לי שאני מת לשמור שבת, תאמין לי, רק יש לי בעיה. אני לא יכול בלי כדורגל ואני לא יכול בלי סיגריות. תהרוג אותי, אני לא יכול. אם היית נותן לי יותר, אני הייתי חוזר בתשובה עכשיו. אמרתי לו, רק רגע, מה הבעיה שלך? אבל הבעיה שלי שאומרים שבשבת הכל אסור. אסור סיגריות, אסור טלוויזיה, אסור לים, אסור, אסור, אסור. אין מה שאומר. אמרתי לו, מי אמר לך אסור? אמר כל הרבנים ששאלתי. אמרתי לו, תשמע, אני אומר לך, מותר. אמרתי לו, מה אתה רפורמי? אמרתי לו, לא, לא רפורמי. אז הוא אומר, איך מותר? אמרתי לו, מותר לא לעשן סיגריות בשבת. מותר לא ללכת לכדורגל בשבת. מי אמר לך אסור?
مهما تعمل علي ما هتدمنين. أمرت له لا، بني أسكر لها. ماذا أمرت؟ أمرت أني مت لشمور شبه. رغم أني لا أقول بجلال السيجاري. ما بروز؟ أتا أسور بمعسار شد السيجاري. أتا أسور بمعسار شد كدورك. أتا لا أقول بليزة. أتا أسور. אני הייתי כמוך, אבל היום אני מותר. אני התרתי את עצמי עם המעשה. אני היום יכול בלי סיגריות, אני היום יכול בלי כדורגל. אני בן חורי ואתה עשו. יש לו שאלה אחת. אני אענה לך רגע. כן. כן. הוא שואל שאלה חשובה. הוא אומר, מה יהיה בתחיית המתים? איך אנחנו נקום בתחיית המתים אם אין לנו גוף? שאלה נפלאה אתה שואל. אני אסביר לך. אפשר להוסיף עליה משהו. הוא שואל עוד שאלה יפה, כשמגיעים לשם, מה טוב שם? אני רוצה לדעת מה טוב שם שמגיעים לשם. ומה עושים שם? בסדר? טוב מאוד שם. זה זני, זה זאת. אתה שכחת כנראה מה דיברתי עד עכשיו. טוב? צריך להפגיש אותך עם כמה חבר'ה שחזרו בעזרת השם. בכל אופן, אני עונה לך על תחיית המתים. בתחיית המתים זה 40 שנה אחרי שיתגלה מלך המשיח תהיה תחיית המתים ויקומו רק הצדיקים. רשעים לא קמים בתחיית המתים. איך קמים בתחיית המתים? כתוב בספר יחזקאל פרק למדזן חזון העצמות היבשות. איך קמים? הנשמה טהורה נכנסת לתוך הגופה שבקבר. אני אסביר. איך אפשר שתהיה גופה אם אין גופה? אתם שכחתם שהקדוש ברוך הוא ברא את האדם הראשון מהעפר? וייצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. מה אתם חושבים, שהוא שכח את הנוסחה? כמו שהוא עשה אדם מעפר מההתחלה, גם עכשיו יעשה אותה גופה מההתחלה, אין בעיה. עוד דבר, תגידו לי רק דבר אחד, אם אדם יוצר מנוזל, נגיד יש לנו פסל שיכול ליצור פסל מנוזל, לא מקרח, מנוזל, ואחד יכול ליצור פסל מחומר, מי יותר מעולה, היוצר מנוזל או היוצר מחומר? נוזל, קשה להעמיד נוזל יותר מאשר להעמיד חומר. ואיך אנחנו נוצרנו? אנחנו נוצרנו מנוזל, מטיפה סרוחה, יש פה בלי עין הרע, 2,000 גופות. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא יכול ליצור מנוזל, ודאי וודאי שהוא יכול ליצור מחומר. עוד דבר, מי שראה איך יוצרים זכוכית, הנה אני שותה בכל זכוכית, איך עושים את זה? לוקחים חול, מתיחים אותו, לוקחים מפוח ונושמים ונוצר כוס. בבית לחם ניתן לראות את הדברים האלה. ובכן, יוצרים זכוכית על ידי מפוח, הנה יש כוס. אבל נגיד שהכוס הזאת לא מצאה חן בעיני היצרן או שהיא נפגמה, מה הוא עושה? מחזיר אותה בחזרה לכור ההיתוך, היא עוברת שוב פעם להיות לבה והוא מתחיל מחדש. זה מי עושה? אדם שנופחה בו נשמת אלוקים. ככה הוא יוצר. בורא עולם יצר את האדם, הנה חומר,
בסוף החומר התפרק, נשאר בקבר. אחר כך הוא לוקח את אותו חומר, לפחות כמו יוצר, ויוצר אותו שוב פעם. יש לו בעיה? אם בשר ודם יכול לעשות זאת, בורא עולם על אחת כמה וכמה. אני רוצה רק שתבינו דבר אחד. הנשמה עולה למעלה אחת הסיבות בשביל להתאר להיות נקייה. הגופה בקבר מתפוררת בשביל שרושם החטא לא יישאר בה. ואז נשמה טהורה וגוף טהור מתחברים יחדיו בתחיית המתים, והאדם קם כמו אדם הראשון לפני החטא. זה יהיה המדרגה של כל מי שיקום בתחיית המתים. כמו אדם הראשון לפני החטא. זה תחיית המתים. רגע, עכשיו הוא שאל שאלה. מה יש למעלה? כתוב צדיקים יושבים בעקלותיהם וראשיהם ונהנים מזיו השכינה. להסביר לך מה זה הנאה מחוכמה, אם לא טעם את הטעם של חוכמה יהיה קשה. מי שזכה ללמוד פעם גמרא כמו שצריך ללמוד, העושר שלו הוא לא יסולא בפז. אתה ראית פעם בני אדם שמסוגלים להישאר בדבר אחד 10 שנים, 20 שנה, 30 שנה? נמאס. אחר הולך לפח, שוטה, די, אתה לא, אני יוצא. עולם תסקוטף, נוקט, די, נשמר לו. כדורגל, כמה אפשר? אין דבר, אין הנאה שאתה יכול להצמיד בה לאור הזמן. אומר שלמה, אומר הרב שלום, דבש מצאת, אכול דייקה, ותשבע בהכי אותו. זאת אומרת, הנאות הגוף מוגבלות, אבל הנאות רוחניות לא. אתן לך דוגמה, ילד קטן לוקחים אותו לגן ציבורי, שמים אותו על נדנדה ועושים לו רד עלי בריר מלמעלה עלי התינוק הזה היה מוכן להמשיך לתנדנד בלי סוף, רק אמא ממהרת. אז כשהיא באה לקחת אותו, היא אומרת אותו, בואי שלם, בואו צריכים ללכת. מה הוא אומר? אמא עוד קצת, עוד קצת. טוב, עוד קצת. נתנד, עלה מראה, מלמעלה עד למטה. אתם נזכרים. אם הייתי יכול לתת לכם בלי חומות, בלי דאגות, עם הרבה כסף, הרבה הנאות, לשבת בערסל ולהתנדנד, איזה כיף. אני מכיר לא אחד, לא שניים, לא אלף, לא 2,000 ולא 10,000. אני מכיר רבבות של בני אדם שמגן ילדים עד היום לא מפסיקים להתנדנד. אלה שיושבים בכולל. נתנה, רד עליה לברך. אלה מושרים לא זזים מהסתדר. יש להם גמרא, וכל היום רק מתנדנדים. הרב שך שליטה, למעלה מגיל 100, כבר למעלה מ-95 שנה מתנדנד, ואת הממשלה מנדנד. רגע, יש שם מישהו של הצהר, רגע, שם המזמן. כן, שם מה השאלה? כן, מה השאלה שם? או שהוא התחרט, התחרט, כן. הנה שאלה פה, כן, כן. כן. שואל שאלה יפה.
כל הבלגנים האלה, מאיפה יהיה לי כסף? שאלה יפה. תראה, זאת אחת מהתעלומות הכי גדולות, שעד היום החילונים לא הצליחו להבין. איך זה דתיים שלא עובדים, יש להם כסף יותר מאלה שעובדים? אז אני אגיד לך איך. פשוט, אני אגיד לכם איך. פשוט. בן אדם ממוצע דתי, יש לו 7 ילדים, 6 ילדים, 8 ילדים. הוא לומד בכולל, מרוויח 1,300 שקל. ביטוח לאומי הוא מקבל עוד 2,000 שקל. השלמת הכנסה הוא מקבל עוד 700 שקל. אשתו עובדת עוד 1,500 שקל. בלי לעבוד, 5,500 שקל. מדהים, נכון? תעבור, זו תשובה. נכון, יש כאלה ויש כאלה, כל אחד תופס במה שהוא רוצה. אתה תחליט אם אתה רוצה להיות כאן או אתה רוצה להיות שם, לפי מה שאתה רוצה. עוד שאלה אחת שם, מה זה שאני רוצה? רגע, אני סבלנות, כן. ואם אני אוכיח לך, אתה חוזר בתשובה הערב? חוזר או לא בהבטחה? מה אתה עושה? עכשיו אתה שומע? בוא. יש גם עדן בשביל מה
שאלה נפלאה. תדעו לכם, יודעים יקרים, כל מה שאני מדבר כאן זה בקיצורי קיצורים. בשביל לדעת הרבה, ואני רואה שצמאון כביר, אני כבר סיכמתי עם ארגון מסוים שיהיה מוכן לעשות סמינר למי שרוצה מכאן, סמינר לצעירים, רביעי, חמישי, שישי, שבת, ב-250 שקלים בחמישה תשלומים בתנאי בית מלון. אז מי שירצה בעזרת השם בסוף ימלא את הטפסים, אנחנו נארגן לכם 4 ימים, כולל סוף שבוע, ביחד, ונלמד את כל הסוגיות ביהדות מסודר. יש סמינר לבנות לחוד, סמינר לבנים לחוד, ומי שרוצה עם משפחות, גם יש. רגע, אז אני עונה לך. יש 5 עולמות. עולם הזה, עולם הנשמות, גן עדן וגיהנום, עולם שלישי, עולם ימות משיח, עולם רביעי, עולם תחיית המתים, ועולם חמישי, העולם הבא. אחרי גן עדן אמרנו יש ימות משיח, זה הזמן שאנחנו נמצאים בו, ואחרי זה יש עולם תחיית המתים. מה טוב בתחיית המתים יותר מגן עדן? נגיד שידידנו השואל, מה שמך? יואב חדד. יואב חדד נגיד חוזר בתשובה אחרת, והוא אחרי 120 שנה עולה לגן עדן. לאיזה מקום הוא מגיע בגן עדן? לאותו מדור, אותה מדרגה שהוא הכין בעצמו. זאת אומרת, אם הוא עשה הרבה מצוות, הוא יעלה כפי שיעור המצוות. עשה פחות, יהיה פחות. אבל אני יודע ובטוח שהוא לא יצליח להגיע עד למדרגה של הארי הקדוש. ודאי שלא יגיע למדרגה של רבי שמעון בר יוחאי. אז ממילא לא יוכל להגיע למעלות שלהם בגן עדן. לא יוכל גם לראותם. שלא לדבר על הלל הזקן, ושלא לדבר על הנביאים הקדושים, ושלא לדבר על יהושע בן נון, ואין על מה לדבר שהוא יגיע למדור של משה רבנו, והס מלהזכיר למדרגה של אברהם יצחק ויעקב. איפה הוא יגיע? למדרגה של יואב חדד בגן עדן. יכול להיות שזו מדרגה גדולה, אבל לא כמו אלה שהזכרתי קודם. שימו לב, אבל בתחיית המתים, אם יואב חדד וערן ורן וכל האחרים זוכים לחזור בתשובה, כולם יהיו ביחד עם אברהם, יצחק, יעקב, משה, אהרון, דוד, שלמה, נוח, אדם הראשון, מתושלח, כל הנביאים, כל התנאים, כל האמוראים, כל הגאונים, כל הצדיקים ביחד בירושלים, מדברים בלימוד ביחד, חיים ביחד, הכל, הכל ביחד. מעלת חיית המדים גדולה מגן עדן. הבנת לא אמחת? ברור השם. רק רגע יהודים. אני רק רוצה... אפילו אין לנו ניצחים. לדלג בעזרת השם קצת קדימה. רק שנייה, אני אתן אפשרות עוד לשאלה ותשובות, סבלנות. רגע, אני רוצה להגיד לכם יהודים יקרים, אנחנו בדור הזה זכינו. אני רוצה שתבינו, הדור הזה זכה. אתם רואים איזה קידוש השם יש פה היום? איפה נשמע כדבר הזה שמאות של בני נוער מגיעים עם קוקו ועגילים לשמוע דברי תורה? בתור האחרון הזה. אני רוצה להגיד לכם, הקדוש ברוך הוא אוהב אותם. אנחנו נמצאים ברגעים חשובים היום בהיסטוריה של עם ישראל. לפני כמה זמן אנחנו החלטנו לעשות מבצע אדיר. לצערנו הרב יש מיליון בני נוער,
כמו אלה שיושבים כאן, שצמאים לדעת את תורת ישראל. ולצערנו הרב, לא נותנים להם את זה בבתי הספר. דהיינו, נותנים להם את ההפך מזה. עכשיו הצר רובינשטיין שרי החליט, צר החינוך, החליט להכניס את הרפורמים והקונסרבטיבים לבתי ספר, שהם ילמדו תורה רחמנא ליצלן של נצרות, ולא תנ"ך של היהודים. מה יהיה בעוד כמה שנים? לא יהיה עם מי לדבר. זאת המגמה למחוק חס ושלום את ידיעת היהדות בתורה בעם ישראל. לכן אנחנו נחלצנו חושים, הבנו את גודל הסכנה, והחלטנו בעזרת השם יתברך לעשות את מבצע המיליון. מה זה מבצע המיליון? יש מיליון בני נוער שלומדים בבתי ספר, החלטנו לחלק מיליון קלטות חינם בכל הארץ. ולפני מספר שבועות בכ"ד באלול, ביום אחד חולקו מיליון קלטות חינם מקריית שמונה ועד אילת. לנצל ממש כל פקק הכי קטן, לנצל אותו, כי חבל לנו ממש על כל אחד שלא מקבל קלטת. לא להגיד, תשמע, הוא יקבל בצומת הבא, עזוב. לא, הפקק למעשה מהרמזור. הוא מתחיל לסרוק עד שהרמזור מתחיל להתחלף, או עד שהאוטו מקבל דף וקלטת. בוקר טוב ודרך צלחה. שם עלינו ברחבה ורביע.
שיכול להחזיר יהודי הביתה, חזרה למקור, זה הודו להשם כי טוב. יופי, אשריך. אז אתה לפחות תגיע לכינוס, תגיע לכינוס. שתהיו לבריאים, תזכה למצוות. מתי הכינוס? היום, היום בערב. באיזה שעה? שבע וחצי. תבורכו. במשך חצי שעה 400 חבר'ה, ואני בתוכם,
מבקשים מאייל שיזכה לקדש שם שמיים ברבים. יש לו קוקו בלי עין הרע קרוב למטר, גולש. הוא עבד עליו הרבה שנים, אבל היהודי הזה הבטיח לי חגיגית, אמר לי בלי נדר, בהרצאה של 3,000 בני נוער בסוסייטי, אני בלי נדר מוריד את הקוקו. אני בגלל אייל שיושב פה לידי קניתי שני זוגות של מספריים, מספריים מקצועיות שעשו את העבודה בהן. הלו רבותיי, לשבת כולם שם. היהודי הזה פה שמוסר לי את התעודה הגיע מאילת במיוחד לכנס הזה, אשריך ואשריך שלך. ועוד מספריים אחד, אני רוצה שתראו דבר אחד. מה שהיהודי הזה הולך לעשות כרגע זה קידוש השם שאין כדוגמתו, ואחריו אני בטוח שיהיו רבים שיורידו את הצמות, את העגינים. ואני רוצה להסביר, תופעה זו היא לא תוצר של היהדות. לצערנו הרב, הנאו-נאצים בגרמניה הם שהביאו את תנועת הפאנק בעולם כולו, מה שאנשים מקצצים את הפאות ומשאירים קוקו ושמים עגילים, זאת תופעה של הנאו-נאצים בגרמניה. ולצערנו הרב, יהודים שלנו נופלים בפח, ובמקום חזות יהודית מאמצים להם חזות של גויים. אייל החליט, אני הופך להיות יהודי! משהו מיוחד.
אייל הוא רק הראשון, ויש פה עוד אחד שלי. הנה. Thank you.
מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. וקיימנו לזמן הזה.